וחברות, ברוכים וברוכות הבאות להקדמה של סודות הגיאומטריה המקודשת. גיאומטריה מקודשת היא שפה ויזואלית של צורות ותבניות על, אשר מראות לנו איך היקום וכל אשר בו, ללא יוצא מן הכלל, מתהווה ובא לידי קיום על ידי עקרונות גיאומטריים זהים, שבאים לידי ביטוי דרך מערכות יחסים בין צורה, פרופורציה והרמוניה. אנחנו נכיר את המודל האינטגרטיבי, המכונה תפיסת העולם המחוברת, שדרכו כל מחשבה, כל רגש וכל פעולה שלנו משפיעים על התפתחות היקום. אנחנו נלמד על הקוסמוס האינטליגנטי הסובב אותנו, שיוצר שדה מאוחד הולוגרפי, ונבין איך ההבנה הזאת יכולה לעזור לנו להתפתח למקום גבוה יותר, כיחידים וכציבור, ולהעלות את התודעה. אנחנו נחקור את ההגדרות המהותיות של מדע הגיאומטריה המקודשת, ואנחנו נתוודע לתפיסות עולם מדעיות ורוחניות שזורות יחד כמכלול אינטגרטיבי של הבנת המציאות, באופן שייתן לנו כלים חדשים של הבנת המציאות. אנחנו נצא למסע של גילוי הגיאומטריה המקודשת, ונראה עדויות לקיום שלה בכל מקום בעולם הטבעי, בביולוגיה, בפיזיקה, באומנות, באסטרונומיה, בכימיה, בארכיאולוגיה, בסאונד, ואנחנו נבין בעצם מהי שפת הקוד הזאת שחבויה בעולמנו, ויוצרת בעצם את כל היקום כמכלול ללא יוצא מן כלל. אנחנו נכיר מושגי יסוד כמו פרקטלים, היקום ההולוגרפי והשדה המאוחד, ואנחנו נעמיק אל תוך הדבר המופלא הזה שקרוי תבנית פרח החיים ונגזרותיה, זאת אומרת כל הצורות העל שיוצאות מתוכם, כדי שנוכל להבין את אבני הבניין שיוצרות את המציאות. ומאוד מאוד חשוב, כי כל ידע שאנחנו לומדים, בין אם הוא מדעי או פילוסופי, אם הוא לא תורם לנו לחיים האישיים, אז הוא עוד מוצר על המדף. אז מאוד חשוב לי ללמד תוך כדי, אני אשזור את הלימוד הטכני האינטלקטואלי ביחד עם לימוד חווייתי, איך בעצם ניתן להשתמש בעקרונות גיאומטריה מקודשת ככלים יומיומיים ופשוטים, כדי שכל אחד ואחת מאיתנו יוכל ליצור את המציאות הרצויה בחייו או בחייה. אנחנו נכיר גם את המודל הגיאומטרי של חוק המשיכה, הטורוס, וכיצד ניתן ליישם אותו ככלי להתפתחות וריפוי גוף נפש בחיי היומיום. אנחנו נלמד על ההיסטוריה של המדע וכיצד למעשה הגענו לתפיסת העולם השלטת בעולמנו כרגע. אנחנו נחקור תרבויות עתיקות ונגלה כיצד הם יישמו את עקרונות הגיאומטריה המקודשת בחיי היומיום שלהם כדי לפעול בתוך עולמם בצורה מיטבית. אנחנו נלמד על מיתולוגיות ברחבי העולם, על סימבוליזם ברחבי העולם ואיך הוא משפיע על התודעה שלנו. אנחנו נגלה שכשאנחנו מכניסים גיאומטריה מקודשת אל תוך חיינו, זה משפיע בצורה חיובית מדהימה על הנפש שלנו, על היכולת לפעול בעוצמה במציאות, ולהיות פשוט בני אדם מוגשמים ומאושרים. הבנת הגיאומטריה המקודשת מעצימה גם את היכולת שלנו להפנים את הכוחות היצירתיים הפועלים במציאות, במציאות של שינוי מתמיד, שנע בין זיכרון ליצירתיות, ולרתום אותם ליצירת אין סוף קסמים בחיינו. אני יסמין ברגנר, מקעקעת, חוקרת ואומנית רב-תחומית, ואני כל כך שמחה שאתם כאן איתי. מעל עשור שאני אוספת את ידע הגיאומטריה המקודשת מאין ספור מקורות כדי להעביר את זה הלאה לאחרים. עד היום לימדתי בעיקר גיאומטריה מקודשת, אחד על אחד ובהרצאות פרונטליות, וכבר הרבה זמן אני מרגישה שהגיע הזמן לקפיצת מדרגה, כי אני רוצה שכמה שיותר אנשים ייהנו מהידע משנה החיים הזה ויכניסו אותו אל תוך חייהם. אבל לפני שניכנס לתוכן המרתק של התחום המופלא הזה, אני רוצה לפתוח בהקדמה שתעזור לנו ליצור בסיס יציב והקשרים אמיתיים לחיים שלנו,
שבתוכם נוכל להבין למה זה בכלל חשוב עכשיו. גיאומטריה מקודשת היא ידע מתקדם של הבנת המציאות, שהיה ידוע גם בתקופות עתיקות בהיסטוריה האנושית, והוא חוזר היום אל קדמת הבמה כחלק מתהליך ההתעוררות ושינוי הפרדיגמה בעולמנו, וגם כתגובת נגד לקריסת המערכות ולקשר הערכים הגלובליים שאנחנו חווים כאנושות. יש כיום צמאון אדיר בכל העולם ללמוד מחדש את הידע העתיק הזה שאשכרה זורם לנו בעורקים, ויש לו חלק חשוב כל כך בהתפתחות האנושות והפלנטה. גיאומטריה מקודשת היא כלי משלים שמתאים למטפלים, מאמנים, אומנים, וכמובן לכל מי שרוצה להרחיב הבנה בנושא הרחב של הגיאומטריה של ה-well-being ויצירת מציאות רצויה. העידן העכשווי הוא תקופה כל כך מרגשת. אנחנו נמצאים ונמצאות בעיצומו של שינוי רדיקלי של התפתחות טכנולוגית, חברתית ורוחנית מואצת בכל תחומי החיים. והאופן שבו אנחנו נחליט לנווה את המסע הזה באופן מודע, ועל פי אלו עקרונות וערכים אנחנו נקבל החלטות, ישפיע על החיים על פני האדמה לדורות הבאים. מוטלת עלינו אחריות עצומה יותר מאי פעם. שפת הגיאומטריה המקודשת מעניקה לנו תפיסת עולם הוליסטית ומושגים חדשים של הבנת המציאות, שדרכם אנחנו יכולים למזג ולאחד בין ההתפתחויות העכשוויות באופן מודע ואחראי, שיאפשר לנו לפתור משברים גלובליים ולבסס מערכת יחסים הרמונית, בריאה ומאוזנת בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין המערכות הטבעיות של כדור הארץ, ואפילו עם היקום כמכלול. בימים לא פשוטים אלה שעוברים על העולם כולו, נדרש מאיתנו למצוא את נקודת השקט, הכיוון, האופטימיות והחוסן הפנימי בלב הסערה. בעיניי, רק ההבנה שקורה כאן משהו שהוא גדול יותר מאיתנו, תהליך פלנטרי אבולוציוני טבעי שמטרתו להאיץ את תהליך ההתבגרות שלנו כמין אנושי ולהפוך אותנו לחברה מחוברת, חומלת ומיטיבה כלפי עצמה ואחרים. רק ההבנה הזו תעזור לנו לצלוח את אתגרי התקופה הנוכחית. אנחנו עומדים עכשיו בפני קריסת מערכות בריאותית, כלכלית, אקולוגית וחברתית חובקת עולם. במצב זה מאוד קשה לעיכול ולהתמודדות. עם זאת, אני באופן אישי בוחרת לראות את המצב הנוכחי כהזדמנות, ובוחרת להסתכל על המצב מפרספקטיבה כמה שיותר רחבה, ולהכיר במתנות הפוטנציאליות שתמונות בו, אם נתמודד עם המצב כראוי. המצב הנוכחי מאלץ אותנו להתמקד בפתרונות חיוביים ובהתנהלות אפקטיבית ולראות את טובת הכלל מעל הכל. יש בהתרגשות שאנחנו בכיוון הנכון ושבבוא הזמן נצא מהסיפור הזה מחוזקים, מאוחדים ובחיבור גדול יותר לעצמנו, לשירות לאחרים ולמכנה המשותף שמחבר בין כולנו. אני מאמינה שאנחנו נלמד למצוא את האיזונים הנכונים ואת הפתרונות ליצור עולם טוב יותר, שמספק את הצרכים והרווחה של כל הממלכות שבו, באיזון בין נתינה וקבלה. אני מאחלת לנו למצוא את הכוחות הפנימיים, את האמון בעצמנו וביקום, ושהכל קורה לטובתנו העליונה ביותר. הדרך היא חכמה מההולכים וההולכות בה. ולכן אני גם מאמינה שידע הגיאומטריה המקודשת חשוב לנו בתקופה הזו יותר מתמיד. למה חשוב לי להעביר כל כך את הידע הזה? כי אני, כמו חוקרי גיאומטריה מקודשת רבים ברחבי העולם, מאמינה שגיאומטריה מקודשת היא מפת הדרך שתוביל אותנו אל הפתרונות שאנחנו מחפשים, דרך התפיסה שכל רגע ורגע בחיים על פני האדמה הוא חלק מתוכנית גדולה יותר. גיאומטריה מקודשת מראה לנו שהאבולוציה, ההיסטוריה, רצף האירועים והיקום עצמו הוא אף פעם לא שרירותי ומקרי. האבולוציה היא בשום אופן לא עניין של ניסוי ותהייה, אלא תהליך למידה מתמשך של תודעת היקום עצמו. לולאה אינסופית של איזון חוזר. פידבק. מה שקורה עכשיו הוא אינו אירוע מקרי או שרירותי שנופל עלינו כמו מכה משמיים,
אלא הוא תוצאה של החלטות אנושיות רבות מספור שהובילו אותנו כאזרחי הפלנטה מזה זמן רב למצב העכשווי. זוהי תוצאה של מערכת הערכים שלנו. מה שקורה לנו עכשיו הוא לא עונש, אלא פידבק. אבל החדשות הטובות הן שאנחנו תמיד יותר גדולים מהבעיות שלנו. כל בעיה מכילה בתוכה את הפתרון שלה. זה מאתגר, אך אפשרי לגמרי. זה פשוט עניין של סדרי עדיפויות. גיאומטריה מקודשת היא מדריך הטרמפיסט לגלקסיה, לעידן החדש, לדרך חדשה. אנחנו באים ואנחנו מביאים אוצרות. אנחנו מביאים גופי ידע נואטיים של ידיעה פנימית, אדירים ומופלאים, בעלי היסטוריה ארוכה וניסיון מוכח. אנחנו מביאים יכולת הכלה והזדהות אדירה, ורצון פנימי ענק לעזור לעצמנו ואחד לשני. זה הזמן להביא את מה שיש לכם לשולחן, את הכוחות האדירים שתמונים בכם, את המתנות שלכם, ולקבל את המקום הראוי לכם. יותר לא תתביישו, לא תסתתרו, לא תצטמצמו, רק תזרחו באור האותנטי החד פעמי שלכם. אתם תופסים שאתם אירוע חד פעמי ביקום? ועם זאת, אתם גם כל דבר ביקום? הצרכים שלכם הם בו זמנית שונים וגם זהים. ורק בכם נמצא הכוח לפצח את עצמכם ולשחרר את עצמכם. תשחררו את עצמכם ותשחררו את כל האנושות והפלנטה. אם האדמה היא ישות חיה והיא קוראת לכם לשוב הביתה, לחשוב עליה, להרגיש אותה, להחזיר לה אהבה והגנה, כי אנחנו שומרי הגן, שומרי האדמה, שבט אנושי אחד. הגיע הזמן למקסימום ביטוי עצמי, מקסימום אהבה וקבלה עצמית, מקסימום כנות ורצון טוב ונדיבות. גיאומטריה מקודשת היא מפת הדרך החיונית שאנחנו צריכים וצריכות בתקופה משמעותית זו. זוהי השפה האוניברסלית של ההתעוררות האנושית על הפלנטה שלנו, והיא מחברת אותנו להבנה של מה זה אומר להיות יצור אנושי ומהם הצרכים המשותפים לאנושות ולמערכת האקולוגית שאנחנו חלק ממנה. כדי להבין את משמעות הפידבק שאנחנו מקבלים כרגע מהמציאות בכל ההיבטים בחיינו, ולהתגבר על האתגרים שעומדים בפנינו כמין אנושי. זה מה שאנחנו צריכים וצריכות לדעת, ללמוד ולעשות עכשיו בצורה הכי פרקטית כדי לשגשג מחדש, ובצורה מדהימה שאפילו לא חלמנו שאפשרית. וזה מרגש אותי ממש לחשוב על זה, על המתנות שמגיעות, על הניסים, על ההישגים, על זה שכולנו נהיה כל כך גאים אחד בשני כשנחשוב על זה שנים מעכשיו. זה הזמן לחלום בגדול, לחלום רחוק, ולהיכנע לחלומות ולצרכים של הילד והילדה הפנימיים, להיכנע לאהבה ולחמלה.